שלום חברים וברוכים השבים לערוץ. בסרטון זה נראה כיצד אנחנו עושים תיקון של פחחות וצבע לרכב ומגיעים מהמראה המכוער הזה לזה. כמובן שנעשה זאת בעצמנו בבית, בחומרים שנקנה בעצמנו, במחיר יחסית זעום ביחס למה שיעלה לנו פחחות וצבע במוסך רגיל. ובעיניי האתגר המרכזי בתיקון צבע בעצמך, בכללי גם במוסך, הוא להביא את הגוון החדש שאנחנו עושים, שיהיה דומה ככל הניתן לצבע הקיים ברכב. אז לפי מספר רכב קניתי את הבקבוקים האלה. יש חנות בתל אביב, אני לא אעשה פרסומת, אבל יש מלא חנויות בארץ. זה באזור ה-60-70 שקל לבקבוק, והצבע של הרכב שלי הוא תלת שכבתי, יש לו רקע, פנינה ואז לקה. וכדי שנצליח להביא את הגוון הכי קרוב שאפשר לצבע שיושב על הרכב כרגע, אני עושה כמעין כרטיסיות, ואני אצבע אותם בשילובים שונים של רקע ופנינה, כלומר 2 רקע, 2 פנינה, 3 רקע, 2 פנינה וכן הלאה. כך שלאחר ייבוש ניקח את הכרטיסים האלה, נצמיד לרכב ונראה מה השילוב שנותן לנו את הגוון הכי קרוב לצבע הקיים ברכב, אפילו שזה צבע שהוא כמובן מותאם לרכב בדיוק. הבעיה היא שזה רכב בן 12, כך שהצבע קצת דואג, קצת משנה גוון, ולכן זה חשוב. אז לאחר שהכרטיסים יתייבשו, ניקח אותם לרכב ונצמיד אותם לרכב לצבע הקיים תחת פנס חזק ולבן, ונחפש את הגוון שהכי מתאים. כמובן שסימנתי תחת כל כרטיס מאיזה שכבות הוא עשוי, כך שאת הכרטיס שהכי מתאים, את המספר שכבות שכתוב עליו זה מה שנבצע. במקרה הזה אנחנו רואים שלקחתי את ה-332, 3 רקע, 3 פנינה ו2 לקה. זה נראה לי בעין שלי הכי קרוב, ובואו ניגש לתהליך. אז אני רוצה לפרק את הבטנה על מנת לגשת אל מאחורי הכנף, ככה שנוכל עם הידיים לדחוף. פתחתי, הכנסתי את הידיים והוצאתי את רוב המכה בעצם החוצה. כך שנשאר לנו רק להרבות קצת פה ושם כדי ליישר כל מיני בליטות ועמקים. ולאחר מכן את כל הבליטות והעמקים הקטנים השפכטל כבר יחליק לנו. אנחנו רוצים פה להפריד את הטמבון כדי שהצבע גם ייכנס טוב ביניהם, וגם שנוכל אחרי השפכטל לשאף בנוח בלי להזיק לאף אחד מהחלקים. בזמן שאנחנו מיישרים חלק אחד, חשוב לוודא שגם אם הוא נראה לנו ישר, שהוא גם ישר ביחס לחלקים אחרים סביבו. במידה ופירקנו אותם, אז נרכיב אותם לאחר האישור הבסיסי כדי לראות שבאמת זה קו אחד. למשל פה, שזה קו אחד עם הטמבון. כי יכול להיות שהכנף ישרה בפני עצמה, אבל עם הטמבון היא לא מתמזגת היטב. אז לאחר שהוצאתי את המכה ואישרתי מה שיכולתי, אני עובר לשיוף, אפשר חשמלי, אפשר ידני, אפשר גם וגם, כל אחד והעדפות שלו. אנחנו רוצים להוריד חלקים בולטים וכל מיני שאריות צבע וכאלה, ומשם נתקדם. בואו נתחיל.
אז לאחר שסיימנו עם השיוף הבסיסי, נעבור לשפכטל, בעצם יד ראשונה של שפכטל, והשפכטל הזה מגיע, החומר שפכטל עצמו, ועם שפופרת קטנה של מקשה. המקשה הזה צריך לשים באזור ה-2-3%. זה בדרך כלל על כדור טניס בערך, גודל של כדור טניס צריך לעשות כמעין קו ישר על העיסה. תראו, זה לא מדע טילים, פשוט לשים משהו שנראה לנו כמו 2-3%. וחשוב מאוד בערבוב לערבב שטוח, לא לקפל, כדי לא להכניס אוויר לתוך העיסה. כי אנחנו לא רוצים שיהיה בפנים בועות, ואז בשפכטל, אחרי שנשייף, פתאום יהיה לנו חורים. מה שכמובן יאלץ אותנו לעשות עוד יד, ואנחנו כמובן רוצים כמה שפחות ידיים. ונעבור למריחה עצמה של השפכטל, אנחנו רוצים להקפיד לעשות שכבת דקה ככל הניתן איפה שצריך. כמובן בהתאם לנסיבות, אבל אם לא צריך יותר מדי תשימו, כי זה ייקח המון אנרגיות בשיוף. אבל גם חשוב מאוד לשים לב, לשמור על קווי המתאר של החלק המקורי. אם יש איזה כיפוף, תנסו לזייף אותו, ובשיוף להביא את החלק הכי קרוב למה שהוא היה בהתחלה.
לאחר שסיימנו עם השפכטל, עם מספר הידיים שהיה צריך, ושייפנו והגענו לתוצאה הרצויה, נכסה בדבק ובניירות את כל החלקים שאנחנו לא רוצים לצבוע, כי עכשיו אנחנו עוברים לתהליך הצביעה. ועוד דבר שחשוב לשים לב אליו זה שלסיים, הנייר שיוף האחרון שנעבוד איתו יהיה מעל 350, כי הפריימר תפקידו הוא גם לחבר בין שני חומרים שונים, כלומר אם המתכת חשופה, הצבע לא יתפס עליה, צריך קודם פריימר ואז לצבוע. וגם הפריימר ממלא סדקים קטנים שנשארים, וסדקים של נייר 350 ומעלה, הפריימר כבר יודע למלא, ככה שלא יראו אותם בצבע הסופי. ונעבור ליד ראשונה של פריימר, את היד הראשונה נעשה יחסית כלילה, היד השנייה קצת יותר עבה, ויד שלישית לא חובה, אבל אפשר, והיא יכולה להיות עבה, דקה, מה שתרצו, היא פשוט אקסטרה. לאחר שסיימנו עם הפריימר, נעבור לשיוף של הפריימר עצמו. ניקח נייר 800, אפילו קצת יותר אפשר גם 1000. בשיוף רטוב נעשה את זה, ופשוט נחליק ככה שאם יש גבשושיות או אבק או משהו,
השיוף יעלים את זה, אנחנו כמובן רוצים פה שיוף מאוד עדין, לא חזק, כדי לא להוריד את שכבת הפריימר. נסיים את זה, ננקה היטב ונעבור לצבע. לאחר שליטשנו את הפריימר, נעבור לצבע עצמו. כרגע צבע רקע, לפי הכרטיס שבחרנו בהתחלה זה היה 3 רקע, 3 פנינה ו2 לקה. נעבור ליד ראשונה של רקע, ונתחיל ביד יחסית, גם פה היד הראשונה תמיד דקה יותר. והידיים הבאות כבר אפשר טיפה יותר רבות. לאחר שסיימנו 3 ידיים של רקע, נעבור ללבן פנינה. גם פה יד ראשונה דקה ו2 ידיים עבות יותר.
לאחר שסיימנו 3 ידיים של רקע ו3 ידיים של פנינה, נעבור לשלב הסופי בעצם, שזו יהיה הלקה. פה נעשה 2 ידיים, יד ראשונה דקה יותר, יד שנייה מסיבית יותר, ונקווה לתוצאה טובה. אם יש צורך, נעשה גם יד שלישית. לאחר שסיימנו את כל השכבות של הצבע, 3, 3 ו-2, 3 רקע, 3 פנינה ו2 לקה, נעבור להסרה של הניירות והדבק בעצם. אנחנו רוצים בכוונה להוריד את זה כשהצבע עדיין טרי. אם נוריד את זה כשהצבע יבש, זה עלול להזיק לצבע החדש ולתלוש חתיכות ממנו בקצוות. לכן נוריד את זה עכשיו שזה טרי, ולכן זה דורש מאוד מאוד זהירות, שלא בטעות ניגע או שאחד מהניירות ייגע בצבע הטרי וישאיר בו סימן. כל נגיעה הכי קטנה תשאיר בו צלקת, שיהיה מאוד מאוד קשה להיפטר ממנה. ובקשר לייבוש, לאחר שעה, שעתיים בגדול אני נגעתי, זה יבש לגמרי. יכול להיות שיש בפנים עוד לחות כלשהי שצריכה להתאדות, אבל אחרי שעתיים כבר מגע כבר לא ישאיר צלקת, אבל תמיד אפשר לקחת אקסטרה ביטחון. ונעבור לתוצאה הסופית. כבר מהמבט הזה ניתן לראות את השינוי הדרמטי ביחס לאיך שזה היה נראה לפני ואיך שזה נראה עכשיו. הגוון מבחינתי יצא כמעט זהה לחלוטין לצבע שקיים ברכב. גם הברק של הלקה בעיניי מספק לחלוטין, תוצאה בהחלט מפתיעה מבחינתי, כך שאני לגמרי מרוצה, ואומר לכם אפילו שאחרי ייבוש זה נראה אפילו יותר טוב. כמובן שאני מרוצה גם מהמחיר, החומרים עלו לי פה באזור ה-300 שקלים, כל החומרים, כולל הניירות ליטוש, כולל השפכטל וכולל הצבעים, כך שזה גם מחיר טוב. אז ככה שבסך הכללי אין סיבה לא להיות מרוצה, ואני אף אומר לכם שגם אם יוצא לא מושלם, תמיד אפשר לעשות ליטוש, לעשות נייר שיוף מ-1000 עד 7,000 במדרגות, ואז פוליש יצא חדש, ואם צריך אפשר גם להוסיף עוד יד לקה. בכל אופן חברים, תודה רבה שצפיתם, אשמח אם תשאירו עוקב ותגובה אם יש לכם דעה, ונתראה בסרטון הבא.